نعم أخت كرام بلعون، تحكي لنا شو الهدف اليوم من هذا اليوم الدراسي؟ مؤتمر سنوي، كل سنة ياسمين بتخطط لمؤتمر سنوي. الهدف منه هو طبعا أول شيء نقطتنا أكا إنه رمز للتعايش، بما إنه ياسمين كمان هي مشكلة على إنه يكون تقارب تعايش بين الوسطين عن طريق برامج اقتصادية تطور على نساء أعمال. كثير معلومات للنساء الأعمال، كيف يطوروا مصالحهن، وتجديد أزيد الشيء إنه يكون تشبيك يوم ويوم تشبيك اقتصادي مع النساء جايين من كل الأطراف من كل الدولة، وهدف إنه يطلعوا مع علاقات اقتصادية. طبعا إحنا مركزي كمان اليوم باللقاء إنه بدنا نحكي على موضوع كيف الحكومة ممكن تطور موضوع النساء بالأعمال كما مثل بعتقد يعني شو بتفسري شح او شح عدد النساء العربيات المتحدثات خلال اليوم الدراسي؟ خلال اليوم في عندنا تمثيل نسائي متحدث عربي موجود، على فكره في قدرات كثير منيحه عند النساء العربيات، مضمون ممكن يكون اقليه بس في نواه بلشت تكون تمثيل يعني شح. في عندنا تمثيل اليوم نساء عربيات خلال اليوم. نعم، يعني بلدية سخنين نزلت مناقصة قبل عدة أيام من أجل يعني العثور على 17 صبية تشتغل مساعدات، سجل للمناقصة حوالي 600. المرأة العربية تريد أن تعمل، ولكن المشكلة وين فرص العمل؟ أهم شيء قبل ما تتعلم أي موضوع لازم تدرسه إذا فيه إمكانيات عمل، إذا ما إله أنا عشان طبعا تروح لإشي ثاني اللي هو ممكن يستوعبها في عدة إمكانيات، بس إذا هي راحت لأختار المجال اللي هو ممكن يجيبها لبطالة فهي خسارة خسارة. نعم. وهذا الإشي كمان بيرجع لدور المنظمين اللي بنظموا وحطوا هاي البرامج التعليمية من نوع צמיחה חשוב וחזק, וכי קידומו יכול למנף באופן משמעותי את כל כלכלת ישראל, ובעת לגרום ולתרום ליצירת חברה שוויונית וצודקת יותר. בכנס הזה שעומד השנה בסימן הצלחות ההווה ואתגרי העתיד, נצרתת תמונת מצב של עולם העסקים בבעלות נשית בישראל, מפי בעלות עסקים מצליחות ששתפו אותנו בדרך שעברו, וגם נביט קדימה אל העתיד בעזרת פאנל המומחיות שלנו, שכולל את חברת הכנסת עאידה תומא סלימאן, יושבת ראש הוועדה לקידום מעמד האישה בכנסת, מיכל צוק, משנה למנכ"ל משרד הכלכלה, וסלע קורין ליבר, פרשנית כלכלית בכירה מעיתון העסקים גלובס. השנה חלק ניכר מהיום מוקדש לרישות עסקי, נטוורקינג, כדי שתצאו עם הכנס גם עם ערך מוסף מעבר לתכנים שנציג לכם היום. רצינו להכיר לכם בעלות עסקים נוספות, שאיתן תוכלו למצוא שפה משותפת ולייצר גם שיתופי פעולה. עיריית עכו, עיריית עכו, מנהלים את אנשים, כאילו ראש מינהל החינוך, ראש מינהל הרווחה, מהנדס את העיר, היועצת המשפטית של העירייה. מי שמנהל את העירייה זה בעצם קבוצת נשים, ובגלל זה אנחנו יכולים להגיד תודה, כי עסק ברוך השם מצליח. אבל אנחנו לא כאן כדי לדבר על עיריית עכו, אלא לדבר על העיר עכו. העיר עכו, כמו שתיארו פה קודם, עברה באמת שינוי דרמטי, סוג של נס, וגם שברה את תקרת הזכוכית. אני חושב שכל מי שגר פה באזור שומע ורואה וחש, ומי שנכנס לעיר, יש לנו פה את חברת מועצת העיר סארי, ויש פה עוד חברת מועצת עיר, אני לא רואה את כולם פה. אגב, יש לנו הכי הרבה חברות מועצת עיר, יש לנו כמעט 40% נשים בבעלותן.
וזה גם משהו, כאילו זה גם מעיד על משהו, גם אצלי ברשימה, רשימת הנשים שלי היא 40%, שזה גם איזושהי אחריות אישית על העניין, ואנחנו לא עושים את זה כדי להראות שיש נשים. אנחנו עושים את זה כי זה טוב לעשות את זה, ורק מי שיש לו שכל צריך לעשות כאלה דברים ולהקפיד שגם יהיה שיתוף ושילוב של נשים בכלל. אם לא מבינים שפה מה שמדברים בשלוש שפות, אם צריך לעשות דברים כמה פעמים כדי שהדברים מבינים, אם צריך לעשות דרך ארוכה כדי למצוא את המשותף, אנחנו יודעות. אז קרן איידנר, כן, יש אצלנו במדינה הרבה בעיות, אבל אני מציעה לאירופה לבוא ללמוד. יש לנו מודל שעובד, אנחנו יושבות ביחד 10 שנים, אנחנו פותחות עסקים, אנחנו מקדמות עסקים, כן, זה צולע, אבל זה עובד. במדינת ישראל, על כל הבעיות שלה, על כל הנושא של פערים בין עשירים ועניים, בין יהודים וערבים, בין נשים ובין גברים, בפורום הזה ובפורום אחרים שאנחנו עובדים, אנחנו לפחות עובדים ומדברים על זה. אצלנו מותר לדבר על הבעיות. דמוקרטיה זה לא מובן מאליו, אני מתארת בכל מיני מקומות בעולם, הם שותקים. אז אין, יש במה. אז נכון, עסקים בבעלות נשים, אנחנו בפיגור. ויש לנו עוד המון מה לעשות, לא לטובת רק הנשים. ישבתי בוועדה ואני אמרתי, ברגע שזה מה שאנחנו קוראים לו בשפה המקצועית עיוורון מגדרי, כאשר אין סטטיסטיקה שבודקת איפה נמצאות הנשים בתוך השירותים, בתוך העשייה שעושה גוף ממשלתי, זה מעיד על שאין הבנה אמיתית למה באמת הנשים צריכות כדי לעבור את הסף הזה. ואני שמחה לדעת שליאן תוקן העניין אחר הפנייה, ויש עכשיו בדיוק מיכל אומרת היא אמרה שהתחילו כבר לעשות את הפעילות. מתחילים לפחות לבלת את הנתונים שלהם. עוד לא נתונים סטטיסטיים, אני מסכימה. מתחילה. בגלל זה גם כן, אנחנו הצענו, יש עכשיו הצעת חוק שמוגשת ומוצעת בכנסת להקמת רשות לעסקים קטנים. ואצלנו בוועדה קיבלנו החלטה, ואני המשכתי לעקוב אחר כך, להקים אגף מיוחד בתוך הרשות שיתעסק בנושא של עסקים קטנים לנשים, ויעקוב אחרי המצב ויגיש את השירותים. חבר הכנסת רועי, אני כבר הכנתי את התיקון על הצעת החוק שהגיש חבר הכנסת רועי פולקמן, בתיאום איתו אנחנו נכניס את השינוי הזה לחוק, וכנראה אנחנו באמת נוכל אחרי תקופה מסוימת לבשר לכולם שיש אגף מיוחד בתוך הרשות שתקום, שיתעניין רק בנושא של עסקים קטנים לנשים. כן.